שזה... אין לו בעיה להציג להם. אז בהנחה שיש לו בעיה להציג להם. אוקיי, אז מה אתה אומר? אתה אומר או ש... קודם כל, האם אתה באמת מציק להם? האם אתה באמת מציק להם? אם אתה לא באמת מציק להם, אין בעיה. ובהנחה שאתה באמת מציק להם, מה האפשרויות? או איך אפשר לעשות את המחירה בלי שתציק להם, או איך אפשר לקבל את זה שאתה מציק להם, או איך אפשר לראות שאתה לא מציק להם. ואיך עושים את זה? איזה? מה שאתה רוצה. האם זה באמת ב-100% שאני מציק להם? אני בטוח ב-100% שאני מציק להם. אז פי מה שהם אומרים, אם את עוצרת מישהו לקנות מוצר, הוא אומר אני לא רוצה, את מציקה לו. לא קרה אף פעם שמישהו... זה פרשנות שלי. כן, אבל ואם זה היה הפוך, ואם מישהו היה תופס אותך גברת, את רוצה לקנות זה וזה? אולי הייתי רוצה את המוצר הזה, אולי זה לא מציק. כן, אבל אף פעם לא קרה שאיש מחירות הטריד אותך בקניון. עליי פעם בקניון. יפה, קרה פעם שמישהו, אני יכול זה וזה, יפה, ולא הרגשת מציקים לך? לא, הרגשתי שזאת העבודה שלו. הוא עושה את העבודה שלו. את הרגשת שלא מפריע לך שהוא מציק לך, כי זאת העבודה שלו. זה לא מציק. ואם הוא היה איש מכירות שהיה רודף אחריך, לא, לא, בואי, אני רוצה להדגים עלייך. זה לא תודה, איתו. בסדר, כי את יודעת לעמוד בהצקות. אבל יש אנשים חלשי אופי, נגיד לדוגמה בטלפון, איזה איש מכירות שיושב לך על הראש, לא, תראי, אבל כדאי לך, אבל זה, נכון, אבל השאלה היא, אבל זאת אומרת שזה מציק, רק שהבן אדם לא יודע להתמודד עם זה, ואז איש המכירות קשה לו עם זה. יש בטלפון הטלס שנשים כל כך ביטוח, תראי, ואם את תהיה פצועה, ואם תהיה חולה, ואם יקרה לך ככה, ואין לך את זה, אבל יש לך את זה, אבל אין לך את זה, וכל מיני סיפורים, ולא, את אומרת הבאים, אני לא צריכה, אומר לך, לא, את צריכה, את לא יודעת שאת צריכה. עכשיו, בהנחה שאת בצד השני של המוכר, ואת אומרת, כאילו, איך הם מנקים כלפה, אני לא רוצה אני להיות עכשיו הרעה בסיפור. אז מה עושים? אבל גם להגיד הרעה, זה גם סוג של שיפוט. שמה? זה נכון ב-100% שאני רעה? לא רוצה להיות מציקה. האם זה נכון שאני מציקה? אבל הבן אדם חווה הצקה. איפה אני יודעת מה הוא חווה? הוא מתלונן, אומר שאת מפריעה לו. הוא אומר לך, עזבי אותי, אני לא רוצה לראות את המוצר. אני לא עוזבת אותו, הולכת למישהו אחר שלי. נכון, אבל אם הרבה אנשים אומרים לך, עזבי אותי, אני לא רוצה לראות את המוצר, אז נכנסת לך למוח התנאה, אני כנראה מציקה לאנשים. התנאה הפוכה נכנסת לי. כמה שיגידו לי, לא ככה אני מתקרבת לכן. אבל זה שנושא שיחה אחר. אוקיי. השאלה לא הייתה איך להתמודד עם זה. לא, שנייה. השאלה לא הייתה איך זה שלמרות שאומרים לך לא, את יכולה להאמין בעצמך שתמכרי, זה לא הייתה השאלה. השאלה הייתה מההיבט שאת מרגישה לא בנוח עם להיות מציקה. אז אם איקס אנשים אומרים לך שאת מציקה, המוח יכול להגיד לך, תראי, גם אלה שלא אומרים... שאני לא מציקה. אבל איך? בזה שאני שואלת את עצמה, אם זה נכון ב-100% שאני מציקה. גם אם הוא חווה כאילו זה הצקה, וכאן אני חווה שזה לא חייב להיות הצקה. על פניו, נראה שכן, על פניו, נראה שכן. להגדיל את היתרונות של המוצר בעיניי. להגדיל את היתרונות של המוצר בעיניי, של המוצר שאני מוכרת בעיניי. אז קודם כל שנייה, קודם כל מה שאת אומרת זה נכון, אבל שנייה, בוא נתחיל מההתחלה. בן אדם יש לו שני מחויבים, שתי הנחות יסוד שנראות לו כבטוח נכונות. אחד שהוא מציק, שתיים שהוא לא רוצה להציק. למה הוא לא רוצה להציק? כי זה רע, ולמה הוא חושב שהוא מציק? כי הבן אדם מגיב כאילו הוא מטרידים אותו, אוקיי? עכשיו בודקים מה האמת. מה האמת? למה אתה לא רוצה להציק? נגיד, כי אתה לא רוצה להיות בן אדם רע, נניח. אז עוד פעם, בהנחה שאני, אז יש לנו את הנתיב שאומר, אז מה אם אתה מציק, תראה את היתרונות שיוצא לך מזה, או איזה חסרונות אתה ניצל מהם בזכות שאתה מציק, אבל בהנחה שאנחנו לא הולכים לכיוון הזה, אלא אנחנו רוצים לגרום לבן אדם לא לחשוב שהוא מציק. עכשיו, אז השאלה שצריך לשאול היא, האם מחויב שאתה מציק? ונלך למהות, ואם התשובה תהיה כן אני מציק, אז נחבר פה משהו מסוים. אם נשאל את הבן אדם, למה אתה לא רוצה להציק? הוא אומר, כי אני עושה לו רע. האם זה מחויב שאתה עושה לו? לא, שנייה. עכשיו ככה. אז יש פה, יש לכאורה שני פתרונות. פתרון אחד, בוא נראה לך שאתה לא מציק. פתרון שני, אז מה אם אתה מציק? אבל אם נשאל את הבנם, למה אתה לא רוצה להציק? הוא יגיד, כי אני מרגיש שאני עושה לו רע. אז עכשיו השאלה היא כזאת, האם זה שאתה מציק לו, זה בהכרח עושה לו רע? זאת אומרת, גם אם נניח שאתה מציק לו, האם זה בהכרח עושה לו רע? אולי אתה מציק לו וזה עושה לו טוב? שזה זה... כאילו מהזווית שאומרת גם, קודם כל, גם אם אני מציק לו, לא אכפת לי להציק לו, גם אם אני עושה לו רע לא אכפת לי, כי בסך הכל אני עושה לו טוב.
זאת אומרת, אפשר להכניס את המים את המחשבה, בוא תראה את הזווית שממנה, גם אם נאמר שאתה מציק לו, אתה עושה לו טוב. עכשיו, איך מגיעים לזווית הזאת? אז הזווית הזאת מתחילים אותה ב... איך מתחילים אותה? איך עוזרים לאיש מחירות? דרך אגב, יש מקרים שבנם כן, שבנם באמת מציק. איך נדע אם אתה מציק או לא? אז מתחילים מה היה קורה אם המוצר הזה היה בחינם. מתחילים משם, אוקיי? לא יצויר שהמוצר הזה היה בחינם, והיית עוצר אנשים לתת להם את המוצר הזה בחינם. לא יצויר שהמוצר הזה, כל מי שהיה מקבל אותו, הוא משלם לו כסף שהוא ישתמש בו. לא רק שהוא לא עולה כסף, אלא אם אתה משתמש ב... אם אתה קונה מוצרי ים המלח, אתה גם מקבל כסף על זה בכלל. בוא בבקשה תקבל קרם לפנים פלוס כסף. נניח שזה היה המצב, האם עדיין היית חובש את המציק? עכשיו, אם התשובה תהיה כן, אם התשובה תהיה כן, עדיין אני חובש שאני מציק. אוקיי, למה אתה חובש את המציק? ספר יכולות להיות כמה תשובות. תשובה אחת, כי הוא, הלקוח לא באמת צריך את זה. זו תשובה. ותשובה שנייה, כי זה מוצר גרוע שיגרום לנזקים בכלל. עכשיו, אם התשובה תהיה, תראה, גם זה בחינם, גם אם הייתי משלם לו כסף שהשתמש בזה, עדיין הייתי חובש שאני מציק לו, כי המוצר הזה גרוע ויגרום לנזקים שבעיניי כמוכר גדולים מהתועלת, אז יחסית יותר קשה לטפל בזה, כי אז כאילו אובייקטיבית אתה מציק, כי אתה באמת הולך לגרום לו נזק. כאילו גם אם נבודד את הרכיב שאתה רוצה לקחת ממנו את הכסף, עדיין אתה גורם לו איזה סוג של נזק. אוקיי, וגם אז, גם אז אפשר להגיד האם מחויב שבמוצר הזה אין שום יתרונות? לא. בהנחה שיש בו זה יתרון, האם מחויב שיתרונות קטנים מהחסרונות? לא מחויב. האם יכול להיות שיש מישהו שעבורו היתרונות של המוצר יהיו גדולים מהחסרונות שלו? יכול להיות. ולכן מההיבט הזה אתה לא מציק, זה היבט ראשון. היבט שני, גם נאמר שהמוצר הזה גורם לו נזק, גם אז יכול להיות שאתה עושה טוב ללקוח, אבל זה עוד היבט אחר, בסדר? אבל רוב האנשים ברוב המוצרים, אם ישאלו אותם, אם המוצר הזה היה בחינם, האם עדיין היית מרגיש שאתה מציק, רוב האנשים יגידו לא, לא הייתי מציק. זה נכון או עובדתית? לפי ואז תשאל השאלה, אז למה אתה חושב שאתה מציק? כלומר, רוב האנשים ברוב המוצרים יגידו לו, תגיד לי, ואם אתה צריך למכור את המוצר הזה בחינם, ואם אתה רק מחלק, בחינם לא גובים כסף. גם בעתיד לא גובים כסף ובשום שנה לא גובים כסף. מה אז? גם היית חובש שאתה מציק? לא, אני, למה שאני מציק? אני מציע לו משהו, ואם אין לו זמן לשמוע אותך, אז מה? אבל אתה לא משהו טוב. אז למה בעצם אתה חובש את המציק? כי אתה לוקח ממנו כסף. למה זה שאתה לוקח ממנו כסף זה גורם לך לחשוב שהוא מציק? ופה יכולות להיות עוד פעם שתי תשובות. תשובה אחת, כי אני חושב שהכסף לא שווה את המוצר. למה אתה חושב שהוא לא שווה את המוצר? כי זה לא נראה לי שווה, כי אני לא הייתי מוציא סכום כזה, כי במקום אחר זה עולה יותר זול, נגיד. ואז תשאל השאלה, זה שאתה לא היית מוציא את הסכום הזה, האם זה אומר שזה לא שווה עבורו? זה שבמקום אחר לצורך העניין אפשר להשיג את זה ביותר זול, זה אומר בהכרח שאתה דופק את הלקוח? לא בהכרח. למה לא בהכרח? כי אתה... אז למה הוא לא קונה את זה שם? אם זה היה יותר זול, זה היה טוב לו? כן. אז מה אם זה יותר יקר? אתה נותן לו את זה, מישהו אחר בכלל אין לו חשיפה לבן אדם הזה, וזה עליי שווה לו. יש פה כל מיני נתיבים לשכנע את הבן אדם, שנגיד זה שאתה חושב שהמחיר יקר מדי, זה לא מה שאתה מציק לו. אבל יש את הזווית שאומרת, אבל סיבה נוספת שבן אדם, איש מחירות לפעמים חושב שהוא מציק, זה בגלל שהוא מתמקד במילוי החיסרון שלו, במקום ביתרון שהוא נותן ללקוח. מאחר שאיש המחירות חושב על זה שהוא רוצה את הכסף של הלקוח, והוא עוצר את הלקוח, עכשיו שהוא עוצר את הלקוח, בראש שלו יש לו מחשבה, אני רוצה לעצור אותו כדי לקחת לו את הכסף. אני אתן לו את המוצר כדי להוציא ממנו את הכסף. עכשיו, הרגע שבן אדם חושב ככה, והלקוח אומר לו, עזוב אותי, אז הוא חווה שהוא מציק לו. מה אתה רוצה ממנו? מה אתה מציק לו? חווה שהוא בכלל מרמה אותו, כי הוא לא חושף לו שהוא רוצה ממנו משהו. הוא אומר, לא, אני רוצה לתת לך, אבל הוא יודע שזה לא נכון. הוא יודע שהוא רוצה את זה בשביל לקבל ממנו משהו. אז מלבישים את זה, בוא נניח שאני אלך על הטרמינולוגיה של המציג. עכשיו, לעומת זאת, אם בן אדם היה חושב מהזווית של אם זה היה בחינם, האם עדיין הייתי חווה שאני מציק לו? אולי הייתי חווה שאני לא מציק לו, אבל הנה הוא אומר לך שאין לו זמן, אז מה אם אין לו זמן? אבל נתון למשהו שיכול להיות להביא לו תועלת יותר יותר מהזמן, ואם בן אדם יגיד כן, אבל רוב האנשים לא צריכים את זה נגיד, אז מה? אבל יכול להיות שיש מישהו שצריך את זה, שזה יעזור לו מאוד. אז זה עשה לו שינוי מאוד גדול. עכשיו, אתה צריך את הכסף, אז הוא יגיד, אז למה אני לוקח כסף? עכשיו, אז יש את הדרכים להסתכל על זה. דרך אחת להסתכל על זה אומרת, אני נותן לו מוצר כדי לקחת ממנו כסף. דרך שנייה אומרת, אני לוקח ממנו כסף כדי לתת לו את המוצר. עכשיו,
כל מה שאני אומר כאן זה הכל פתחים, כי כל אחד מהרעיונות, זה כל אחד מההסברים, זה רעיון בפני עצמו, כאילו שאפשר לפתח אותו. אבל זה כל מיני כיווני חשיבה לשנות את הזווית ההסתכלות. יש איש מחירות שבא בגישה, אני רוצה את הכסף שלו, איך אני אקח לו את הכסף? בוא ניתן לו משהו בתמורה שהוא יהיה מוכן לתת לי את הכסף. הוא ירגיש יותר מציק. אז הבן אדם במה הוא מתמקד, המוכר במה הוא מתמקד, במילוי החיסרון של עצמו. אז הוא מרגיש שהוא מציק. לעומת זאת אפשר להגיד, זה לא שהמוצר הוא תירוץ שהוא ייתן לי כסף, אני רוצה לתת לו את המוצר, אני רוצה לעשות לו טוב. יש גם היגיון בזה. אבל אני לא יכול לעשות לו טוב בלי לאכול. בשביל לעשות לו טוב אני צריך לאכול, לאכול צריך כסף. אז אני לוקח ממנו כסף כדי שאני אוכל לעשות לו טוב בכלל. ואז מהזווית השנייה, מה אתה מציק לו? אתה עושה לו טוב ושאתה לוקח לו כסף. מהזווית הזאת. הראינו בקיצור, כשבן אדם חווה שהוא מציק, הרעיון הוא לבדוק האם באמת אתה מציק, ולבודד קודם כל אם המוצר הזה הוא בחינם. עכשיו בוא נלך, וכששואלים אם המוצר הזה בחינם, למה השאלה הזאת, האם המוצר הזה בחינם, אם עדיין היית חווה שאתה מציק, למה השאלה הזאת היא טובה? כי לשאול אם היית נותן את המוצר הזה בחינם, זה כמו להגיד, בוא תראה רק את היתרונות שאתה נותן, בלי החסרונות עבור הלקוח. הרי החסרונות של הלקוח, הם נגיד, הזמן שלו פלוס הכסף שהוא משלם. אם אתה נותן את זה בחינם, זה כאילו מגדיל את היתרונות של המוצר, ומקטין את החסרונות של המוצר מהפרספקטיבה של הלקוח. ולכן שאומרים לבן אדם, אם היית נותן את זה בחינם, מה היה קורה? אז אוטומטית הבן אדם, המוכר אומר, רגע, אם זה היה בחינם, וואלה, אני רואה את היתרונות, יפה. אז מה, אז בגלל שאתה לוקח כסף, אתה חושב שאתה מציק, מה אתה מציק? אתה לא מציק. ומה קורה במקרה שהוא נותן בחינם, הוא אומר, זה עדיין נכבה לקרצקה? יפה. אז אנחנו נלך למקרה הקיצון, שהוא מוכר להם מוצר מקולקל ומזויף, והוא יודע שהוא יגרום להם נזק ונכות קשה לכל החיים. נניח הוא יודע שזה מוצר טוב. שמעת מה אמרתי? אתה רוצה בוא נקצין, אז בוא נראה. אז מה האפשרויות? או שהוא אומר, תראה, אם המוצר היה בחינם, אני ברור שאני לא מציק. אוקיי, אז אתה מציק, אתה חושב שאתה מציק רק בגלל שאתה לוקח כסף, תתמקד מה שאתה נותן להם, לא במה שאתה לוקח, אפילו אתה לא מציק, הלאה. אם הוא אומר, המוצר הזה יש גם יתרונות וגם חסרונות, והוא חושב, אני מציק כי החסרונות גדולים מהיתרונות, אוקיי, אתה בטוח שזה גדול מה... שהחסרונות גדולים מהיתרונות, יש מישהו שאולי זה יותר טוב לו וכו'. בוא נניח להגיד שאומר, תראה, המוצר הזה, רק חסרונות. אין בו שום יתרון, זה מוצר מזויף, זה לא יעבוד לו, היתרון היחיד זה שקיבלתי את הכסף שלו. זה היתרון היחיד. מה עושים? בהנחה שאתה לא רוצה, האם מחויב שבמקרה כזה, המוכר ירגיש רע? מזה שהוא מציק, האם זה מחויב? מה אתה אומר? מחויב? לא, בהנחה שהוא לא רוצה להציק, בהנחה שהוא לא רוצה לעשות רע. בהנחה שהוא לא רוצה לעשות רע, האם מחויב שבמקרה כזה מוכר, שמוכר מוצרים מזויפים, שהוא יודע שלא עובדים, שהתקלקלו בעוד יומיים, או שהוא יודע שגם כרגע הם לא עובדים, כי יכול להגיד כן, אבל לפחות לא מים נתתי לו תועלת, לפחות נתתי לו אשליה שהוא יקבל תועלת. נניח שגם האשליה הזאת, נגיד שהוא מוכר פצצות, כמו נגיד קונדסון שמביא לך מתנה, שאתה נפתח אותה, יתפוצץ עליך, נגיד. נניח שזה מרמה מאוד גדולה. נגיד שהוא מוכר להם אוויר, לא נותן להם כלום, שום תועלת, נניח, ידע בכל דבר שזה תועלת. ונניח שהוא גורם להם נזק, האם מחויב שהוא יחווה שהוא מציק? למה? עכשיו, במה תלויה התשובה? התשובה תלויה, אם היו מוכרים לך כזה מוצר, האם את בטוח, האם את היית חושבת שמציקים לך? אם כשהוא מוכרים לך כזה מוצר, היית יכולה למצוא מה טוב בזה, אז היא אומרת, אולי אני עושה לו טוב גם כן. אבל אם כשימכרו לך כזה מוצר, נגידי, לא, זה לא טוב, אז אין מצב שאתה חושבי שאתה עושה טוב למישהו שאתה מוכרת לו כזה מוצר, נכון? ולכן השאלה תהיה, בהנחה שמישהו מכר לך מוצר מזויף ורימה אותך וגנב אותך, האם את יכולה למצוא בזה משהו טוב? אם לא, אז את לא יכולה לעשות את זה למישהו אחר. אם כן, את יכולה לעשות את זה למישהו אחר. אם נגיד לדוגמה דעה שהיו חוטפים את הבן אדם והורגים אותו, חותכים לו את הראש והוא יכול למצוא מה טוב בזה, אז הוא ירגיש בנוח עם זה שהוא אוכל בשר. אם לא, יש פחות סיכוי שהוא ירגיש בנוח עם זה שהוא אוכל בשר. זה הכל, אוקיי? למרות שזה לא מחויב, אבל זה פרספקטיבה. כן, גם אני לא. אם בן אדם מוכן שיעשו לו משהו, והוא יכול לראות את זה כלגיטימי, יותר לא קל לעשות את זה על אחרים.
אם בן אומר, אני מקבל את זה, אני מקבל את זה כלגיטימי שהאריה יטרוף אותי, אז למה לא לגיטימי שאני אטרוף את האריה? רגע, מכו לי משהו על הפנים, כמו שאמרת, וכולי, ואני אומרת לעצמי, וואלה, זה טוב, כי למדתי פעם הבאה, לא יודעת מה, לא לקנות בקר רחוב, אלא ללכת לחנות, לא יודעת מה, מורשת. לא, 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 נניח שמכרו לך בחנות המורשת את המוצר המקולקל. ושילמת על זה בתוכנית יצאת הצדיק, ושילמת על 8,000 שקל על כלום. אז מה יכול להיות טוב בזה? אז אני, יפה, אז קודם כל אמרתי שאם תמצאי מה טוב בזה, יהיה לך יותר קל למכור מוצר כזה. עכשיו, אני לא מנסה לעודד אנשים לעשות את זה, אני רק לקחתי בכוונה להקצנה הכי גדולה, כדי לראות שזה לא מחויב שזה לא טוב. אפשר למצוא בזה משהו טוב? אני שואלת. אז איך יודעים? יפה, אז בוא נניח שאי אפשר למצוא בזה משהו טוב. אוקיי. אם אי אפשר למצוא בזה משהו טוב, זה אומר שזה רע, נכון? אז השאלה היא מה טוב בזה שקרה לך משהו רע. עכשיו בוא נניח לדוגמה שבן אדם הלך, קנה מוצר מקורי, השקיע את כספו ודפקו אותו לגמרי. האם רק רע יצא לו מזה? אז ברמת המוצר יצא לו מזה רק רע, כי עובדתית הוא קנה מוצר במיטב כספו, את כל כספו שם על זה, על המוצר הכי טוב בעולם, ונגיד רימו אותו, דפקו אותו, אבל אם יצא לו מזה רק רע, אז ברמת המוצר נגיד שכן, אבל אם רק רע יצא לו מזה, או שאולי הוא למד מזה דברים, לדוגמה, לא לסמוך אפילו על אלוהים. זה מה שאמרתי פה, אני למד מזה, זה משהו ערך מוסף. לא להיות תלוי במוצר, לא להאמין בשום דבר, לא יודע, דברים אחרים שיכול להיות שהביאו לו תועלת מאוד מאוד גדולה. אז מההיבט הזה, אפילו מההיבט הזה יש איזו תועלת. עכשיו, בדרך כלל לא מגיעים לשם, אבל גם על הצד הזה שהבן אדם אומר, כן, אבל תראה, יש איזה חסרונות, אם אני מוכר ללקוח את הפוליסה, אז את לא בטוח, ואחר כך יחייבו אותו במחיר כזה, ויהיה ככה, ויהיה ככה, כל מיני כאלה, אוקיי? אז אני אומר, אפילו מהזווית הזאת, יש איזה יתרון. כאילו, אין רע מוחלט. בקיצור, בשורה התחתונה, בן אדם שקשה לו למכור, כי הוא חווה, נגיד לדוגמה, שהוא מציק ללקוח, צריך לשאול את עצמו, האם מחויב שאני מציק לו, האם זה ב-100% אני מציק לו, גם אם אני מציק לו, מה הדברים הטובים שאני נותן לו, האם זה רק רע שאני מציק לו, וכו' וכו' וכו'. הבנו את הסיפור? הבנו? מה עם ההיבט? שמה? של האדם שחושב שיש המוצר טוב, מאמין במוצר, ועדיין הוא מרגיש שזה יציק לאנשים. למה הוא חושב שזה מציק? שמה מציק? מציק להם בעצם הפעולה, שהוא לוקח להם את הזמן ו... אם זה היה בחינם, עדיין אתה מציק להם? כן. בוא נפודד את זה. אתה רוצה את הדוגמה נגיד? זאת אומרת, עצם זה שאני לוקח להם את הזמן, זה מציק להם? גם זה בחינם? כן. אוקיי, למה אתה מציק להם? כי התועלת שהמוצר נותן היא קטנה מהחמש דקות שהוא שומע הדגמה על המוצר? אפילו התועלת בשבילתי הגדולה, אבל כן, אבל הוא כאילו, הוא לא יודע מי אתה, אתה באות מנהל אף מתקשר עליו, אתה חושב שהוא בהנחה, הוא מניח שאתה עוד אחד, אתה אפילו את ההזדמנות להציג את כמה טוב זה. כאילו, אתה מרגיש שזה מציק כבר לפני שהגעת למכור. אבל עצם הטלפון להתקשר לנדם זר נגיד, ולהגיד לו שלום, אתה לא מכיר אותי. סתם, נגיד, כבר בנקודה הזאת. אני מבין למה אתה חותר. אני מניח שאתה יודע שאני מבין למה אתה חותר. אוקיי, אבל בוא תמשיך בכל זאת. סיימתי. אז רגע, לא, לא, אבל שנייה, זה עוד פעם, אז מה פה הנקודה של המציק? הפנייה עצמה, הפנייה עצמה. למה היא מציקה? אם אתה לא רוצה ממנו כלום, אתה רק נותן לו בחינם. דוגמה, נגיד שאתה מוכר מוצר, ואתה מתקשר למישהו שלום, אני אתן לך ככה וככה, ואתה רוצה להציע לו את זה בחינם, ואתה לא מקבל מזה שום תועלת, בשום צורה שהיא רק נותן לו את זה. אתה עדיין חווה שאתה מציק לו? כן, לפעמים כן. נדבר איתו עכשיו. כן, עד הנקודה שהוא פתאום יקלוט שהוא רוצה את מה שיש לך. בוא נניח שבאדם אומר, מחויב לי, שאני לא רוצה שבן אדם יחווה שאני מציק לו. בוא נניח שזה המחויב של הבן אדם. ולמה שהוא יגיד כזה דבר? כי נניח לצורך העניין שיש לו, הוא לא רוצה נגיד להיות בקונפליקט עם אנשים, הוא לא אוהב שאומרים לו לא, הוא לא אוהב לריב עם אנשים, הוא לא אוהב את התחושה של הדחייה. הוא לא אוהב את התחושה של הדחייה. הוא לא מסוגל שמישהו יגיד לו תקשיב אתה מציק, הוא לא מסוגל לשמוע את המילים האלה, נגיד, או לחשבות את זה. הוא אומר, למרות שנסוד הדבר טוב, אני לא יכול למכור למישהו משהו שהוא חווה שאני מציק לו, גם אני יודע שאני מציל אותו. נכון? אז תשאל השאלה קודם כל, האם זה תמיד ככה, האם יש יוצא מן הכלל או לא. לדוגמה, נגיד ש
חברה שלך ישנה, ואתה יודע שהיא צריכה להספיק להגיע לרכבת בשעה 9 בבוקר, אבל היא ישנה, ואתה יודע שאם היא לא תקום בחמש דקות הקרובות, היא פספסה את הרכבת. ואתה יודע שאחרי שהיא תקום, אחרי שהיא פספסה את הרכבת, היא תצעק עליך למה פספסתי את הרכבת בגללך. אם אני אהיה לך בפעם, בסוף תגיד לי תודה. כן, אבל עדיין שאתה תעיר אותה, תגיד, עזוב אותי, אני רוצה לישון. מה אתה עושה אז? מה אתה עושה אז? אם בן אדם שנייה, אם בן אדם אומר, תראה, במקרה כזה כן הייתי מציק, אז מצאנו איזו פרצה מסוימת לזה שהוא כן מוכן להיות בקונפליקט, רק תלוי מתי, אוקיי? אם נגיד הוא אומר לא, לא הייתי מהיר אותה, אין מה לעשות, אני לא מסוגל לריב עם אנשים. אז גם אז אנחנו נקצין עוד יותר, ואם לדוגמה נגיד מישהו בא לפגוע בך, אתה אומר אל תפגע בי ואתה מציק לו, אתה מציק לגנב לגנוב לך. קצת שונה, כי עם החברה, כי אם יש לך את הלגיטימציה, זה התפקיד שלך לעשות את הדבר הזה. פה שאתה פונה בן אדם זר, מי אתה בכלל לא רוצה לשמוע מה יש לך להגיד בכלל, למה אתה מצלצל אליי? השאלה היא למה מפריע לבן אדם לחשוב שהוא מציק? מה הסיבה? מה מפריע לו, אז מה אם אתה מציק? קודם כל, האם אתה מציק? נניח שלא מה שאני חושב שאתה מציק, הוא בטוח בעצמו שמה שיש לו זה כבר. נגיד לדוגמה, בן אדם שהוא... בוא נמציא דוגמה. אני לא חושב... בן אדם נגיד שנותן שירותי מחשוב, נניח שהוא... נגיד שירותי מחשוב, נמציא. והוא פונה לאיזה חברת מחשבים שהם בטוחים שכאילו שהם יודעים הכל. הוא אומר להם, אני יכול לבנות לכם את זה יותר טוב. הם לא יודעים שהוא, ובאמת יכול לבנות להם את זה יותר טוב, נניח. אבל הם לא יודעים את זה, והם חושבים שהוא מציק להם. מה מפריע לו שהוא מרגיש שהם חושבים שהוא מציק להם? תגובות שלהם. תדבר איתו אבל. מזדהה עם הפרספקטיבה שהוא משליך עליהם, שהם לא רוצים... ולמה זה מפריע לו שהם חושבים שהוא מציק? אני לא רוצה שהם יחשבו שאני מציק כי... כי אז אני מרגיש, נגיד, שהבן אדם רע, נניח. עכשיו, אוקיי. האם אובייקטיבית אתה בן אדם רע? לא, כי אתה מנסה לתת להם משהו טוב. נכון? יפה. אבל אם בכל זאת מה שאמרנו עכשיו לא יעבוד, זה אומר שזה לא בגלל שאתה לא רוצה שהם יחשבו שאתה מציק כי זה גורם לך לחשוב שאתה בן אדם רע, כי אובייקטיבית אתה לא בן אדם רע, אלא פשוט עקרונית אתה לא רוצה שמישהו יחשב שאתה מציק, וזהו. אני לא רוצה שהם יחשבו שאני מציק, זה עושה לי רע שאנשים לא אוהבים אותי, זהו. נניח שזה המחויב של הבן אדם. אתה הבנת מה אני אומר? אם בכוונה מקצין את זה, אם הבן אדם יגיד, תראה, אני לא רוצה שהם יגידו לי שאני מציק, כי זה גורם לי לחשוב שאני בן אדם לא מוסרי. אוקיי, בוא נבדוק אם מצד האמת הבן אדם מוסרי, אתה דופק אותם? לא, אתה עוזר להם? כן, אז מה אכפת לך שהם חושבים שאתה לא מוסרי? אם נגיד לדוגמה מישהו יגיד לך, אל תעשה משהו לא מוסרי, ואתה חושב שזה מוסרי. אז אתה תעשה אותו, נכון? לא אכפת לבן אדם מה האמת, מוסרי לא מוסרי, איך הוא נתפס. אז בהנחה שהמחויב שלו הוא, נניח, אז אני בכוונה עושה פעם, אז אם המחויב שלו הוא, אני לא רוצה לחשוב שאני לא בסדר, וכשאומרים לי שאני לא בסדר, זה גורם לחשוב שאני לא בסדר, אם זה המחויב, אתה לא בסדר? לא, אתה בסדר, אז אתה פשוט מול העיניים, תסתכל כל הזמן על זה שאתה בסדר, פשוט תעשי מה האמת, שאני בסדר, וזה יתן לך את הדרייב להמשיך, למרות שאומרים שאתה לא בסדר. אבל בהנחה, שאני אומר, לא, אני לא רוצה שלא יאהבו אותי, נגיד. אני לא רוצה שלא יאהבו אותי, אני מחויב שלי שכולם יאהבו אותי, אני לא יכול להתמודד עם תחושה שמישהו לא רוצה אותי. ונניח שזה המחויב שלו, ונניח שאנחנו לא הולכים להוציא אותו מהמחויב הזה, אז אנחנו נגיד לו, נכון, זה מחויב לך. אז אתה לא יכול למכור. עכשיו תבדוק מה מביא לך יותר יתרון. מאיזה חיסרון אתה רוצה לסבול? את החיסרון של ההיבט הזה שהם הפרספקטיבה שלהם חושבים למשך 5 דקות שאתה מציק? או את החיסרון של זה שאתה לא יכול למכור להם שום דבר כי הם חושבים שאתה מציק? איזה חיסרון? אם זה מחויב לך, אתה אומר, מחויב לי שהם לא יחשבו שאני מציק. אם זה המחויב שלך, אז נכון, יש לזה מחיר. יש דברים שזה הרבה יותר מ5 דקות. יש מסעות שלמים שיכול להיות חודשים שיחשבו שאתה... בכלל נגד עד שתוכל להפעד, שתגיע בכלל למנכ״ל כדי שהוא צריך לעבור את המזכירה שלו עוד פעם, עוד פעם, אז עובד ככה אנחנו נשאל אותך, האם מחויב לך שלא יחשבו שאתה מציק? אם התשובה תהיה לא, זה לא המחויב שלי, מחויב לי שאני לא יחשוב שאני בן אדם רע נגיד, אוקיי, זה המחויב שלך, האם אובייקטיבית או בן אדם רע? לא, יפה, פתרנו. אבל אם בן אדם אומר לא, אני לא רוצה שהם יחשבו שאני מציק, אני לא רוצה שהם יהיו בתחושה שהם לא אוהבים אותי. למה אתה לא רוצה שהם יכולים שהם לא אוהבים אותך? ואז עוד פעם, אם נגיד, כי אני לא אוהב את עצמי,
אוקיי, למה אתה לא אוהב את עצמך? בוא אתה אוהב את עצמך בלי להיות תלוי בהם. אבל בהנחה שהתשובה תהיה, כי אני רוצה שהם יאהבו אותי, כי אני רוצה שהם לא יחשבו שאני מציג, זה המחויב. אוקיי, אז נכון, יש לזה מחיר. נכון, ולכן יש לזה מחיר. אתה צודק, אחד במחירים בלמכור הוא בזה שיגידו שאתה מציג. עכשיו, בדרך כלל, רוב האנשים לא מגיעים לשם. אוקיי? בדרך כלל. אבל ונניח שהבן אדם היה אומר, אוקיי, זה, אני רואה פה מחיר מאוד גדול, אבל הוא אומר, אני רוצה עזרה להיפטר מהמחיר הזה, אז מה שצריך לעשות זה להמשיך לחפור בלמה אתה לא רוצה לשאת את המחשבה שהם לא אוהבים אותך, להטיל בזה ספק, ברגע שאתה תפלוט מפה שלך, כי משהו, אז אפשר, אז כאילו יצאת החוצה, אז יצאת החוצה. בסדר, הבנו? אפשר? כן. נגיד הוא יגיד, כי אני לא אוהב שעושים לי איזה. אוקיי, האם היית מוכן, שנסו למכור לך משהו שיכול להביא לך תועלת, אם המוכר חושב שזה מביא לך תועלת, גם לא היית, כאילו, עד היום אף פעם שהציעו לך מוצר לא קנית, תמיד אמרת לא. הקופאית בסופר אומרת לך, קח עוד מוצר, בדרך כלל היא מציקה, אבל תמיד היא הציקה, אף פעם אמרת, טוב, אני אלך להביא עוד אחד, אף פעם זה לא קרה. כן, אבל קרה גם פעמים שלא היה כדאי. נכון, אז מה? ואיתי אני לא הייתי רוצה שקרה. אבל אובייקטיבית, אתה חושב שבמקרה הזה אתה מציק? האם מחויב שהמוצר הזה לא מתאים לאף אחד? אם אתה אומר המוצר הזה לא מתאים לאף אחד, בוא נגיד שאני אומר, תראה, יש אנשים שזה מתאים ויש אנשים שלא מתאים להם המוצר. אוקיי, אז עכשיו השאלה היא, האם בסך הכל הכללי, נגיד שאתה מציק ל-50% מהאנשים, נגיד שאתה מוכר כיסאות גלגלים, 50% לא צריכים, 50% צריכים. אבל אתה אומר, האם הרע שאני מייצר בעולם מכך שאני מציק לאנשים ומציע להם כיסאות גלגלים, האם הרע הזה יתכזז עם הטוב שאני אייצר לאותו אדם אחד שיצטרך את הכיסא גלגלים ונציל את חייו? אתה מבין מה אני אומר? זה גם דרך לראות את זה. עכשיו, הלוגיקה היא כזאת. כשבן אדם אומר, אני מציק, אני לא אומר לו, אתה לא מציק. אני אומר לו, זה לא מחויב שאתה רק מציק. לא, זה נכון שאתה מציק, אבל זה רק הפרספקטיבה מסוימת שהיא לא מחויבת. עוד פעם, אנחנו לא שוללים את זה שאתה מציק, אובייקטיבית אתה מציק. הוא חווה שאתה מציק לו. לא משנה, גם אם אתה לא מציק לו אובייקטיבית, אתה כאילו ניתן להגיד שאתה מציק לו. אין, כי בחוויה שלו, אותך באותו רגע, הוא חושב שאתה מרמה אותו בכלל. גם אם תגיד לו, אני אתן לך בחינם, הוא חושב שאתה מרמה אותו. אבל אף על פי כן, השאלה היא האם מחויב שאתה רק מציק. עכשיו, אם בן אדם יגיד, אני לא מוכן להציק אפילו לא טיפה, בשום היבט, אוקיי, אז אתה לא יכול למכור, תסבול, או שתהיה מוכן לשלם את המחיר הזה תמורת התועלת שאתה מקבל במחירה. אבל בדרך כלל, בן אדם יגיד, אוקיי, אין לי בעיה להציק אם אני רואה שאני לא רק מציק. זה מה שיהיה בדרך כלל. כאילו, אני לא נלחם עם המחשבה שאומרת אתה מציק. נכון, אתה מציק. אני לא נלחם עם המחשבה שאומרת שאתה רוצה ממנו כסף. נכון, אתה רוצה ממנו כסף, לא נלחם בזה. אבל אני רק מראה גם את ההפך של זה. עכשיו, ככל שהבן אדם מתמקד יותר ברצון שלו למכור, בשביל לקבל את הכסף של הלקוח, כך הוא יותר חווה שהוא מציק, כי הוא לא רואה את התועלת של הלקוח אל מול עיניו. ככל שהוא יותר מתמקד בחיסרון של הלקוח שהוא הולך למלא, ככה בעצם הוא חווה יותר את שהוא פחות מציק. זה מחויב. למה? כי מציק, המהות שלו זה עושה דבר רע, בגדול. ואם בן אדם מתמקד ביתרונות שהוא נותן, אז הוא בעצם לא עושה דבר רע. זה סוג של התחקה? התמקדות זה סוג של התחקה? אפשר להגיד שכן. אבל לא אכפת לנו. למה? כי מה ההפך של הדחקה? ההפך של הדחקה, נגיד, זה הקצנה. נכון? להגיד אני מציק ובגלל זה אני לא רוצה למכור, זה הקצנה. כי לקחת כאילו את ההיבט של המציק, לראות רק אותו ולהגיד טוב, אני לא רוצה להציק. מה, אין עוד היבטים? יש עוד היבטים. אז ההפך של זה זה הדחקה, והאמצע של זה זה נגיד איזון. מה האמת? שאתה גם מציג גם לא מציג, ותסתכל על היתרונות, זה הכל. לא אמרנו לך,
אל תחשוב שאתה לא מציג בכלל. לא אמרתי את זה. אמרתי, תסתכל על היבטים האחרים. יש לך כדי להגדיל את ה...